אחי, אתה רוצה לדבר איתנו על דיכאונות של סלבס? כן, כמו שאתם רואים, האנשים האלה משלמים מחיר יקר מאוד על זה שמפורסמים וידועים. כן, ידברו כולם על הכובע שלך, מה? למשל, ידברו, אתה כבר לא בן אדם פרטי, אתה בן אדם ציבורי, כל מי שרואה אותך ברחוב, אני בטוח שהוא קורא גם לכם, מתחיל לדבר איתכם, כי הוא כאילו מכיר אתכם במציאה. אני לא יכול כבר לתת תחזיות ברחוב, אני מסייר אנשים, המדרכה היא מקום פנוי, נטול תחזיות. כן, אבל זה לא עובד, כי הם ימשיכו. שתיים, זה עליות וירידות כל הזמן, כל הסלבים, יש להם פתאום עכשיו הופעה, או יש פתאום איזה סדרה, זה וייב חזק וזה, ואז פתאום אין כלום. וזה נראה לחלוטין. הם אנשים כאלה שהתרגלנו להיות, אלה שמופיעים בתקשורת, קצת להיות מבוססים על ידי כמה אוהבים אותנו, כמה זה. ועוד אחד מהדברים החשובים זה שמגיעים לתוכנית, בטלוויזיה, כאילו, זה לא משנה שאתה מרגיש רע. אתם יכולים לבוא בבוקר, אתם הכי ערוסים, אבל בתוכנית אתם מפונפנים, איזה צוחקים. לומדים לשים את הרגשות הקשים בצד, לארוז אותם, לזרוק אותם, וזה בעצם משהו שבסופו של דבר גדל ומתפתח. אנחנו כן מדברים אבל על הרבה מאוד סלבריטיז, בעיקר בחול, נגיד בריטני ספירס, ואפילו ג'סטין ביבר, שרק עכשיו התחיל באמת לדבר ולדברר את הדיכאון שלו, שזה ילדים שגדלו לתוך הדבר הזה. בריטני ספירס עכשיו הושפזה בכפייה על ידי אבא שלה. זה טרנד לחשוף את זה עכשיו. קודם כל, תקשיבו, כמה דברים. אחד מכל חמישה אנשים בעולם סובל מדיכאון. זאת אומרת, אם היה פה עוד עומר אדם, אז אחד מחמישתם היה לו דיכאון במהלך החיים. זה לא איזה משהו נדביר. זה קטן. תגדיר את הדיכאון הזה, בבקשה. דיכאון, מצב רוח ירוד, חוסר חשק, ירידה בהנאה, ירידה בתיאבון, שינויים בשינה. אבל עם כל השאר יש גם התמכרויות ושימושים ודברים כאלה. אגב, חלק מהם מגיעים לארץ בלי שאתם יודעים, כי יש גם טיפולים נורא נסתרים לסלבריטיז מארצות הברית בישראל. וזה נורא חשוב במובן הזה, גם למצוא טיפול שנכון לכל אחד מהם, כי זה ילד בן 18 בדיכאון, זה לא בריטני ספירס, וזה לא בן 80 שעכשיו נפטרה אשתו. אנחנו בדיוק בעידן של להתאים ככה לכל אחד את הטיפול שהכי מתאים לו, גם להתאים את המטפל שמתאים לו, ואת השיחות שמתאימות לו, וגם את התרופות שמתאימות לו. הכותרת היא דיכאון של הסלבס, האם יש איזשהו הבדל בין דיכאון של, נגיד, ג'ון סנואו, בריטני ספירס, ג'ים קרי גם שמענו עליו, לבין דיכאון של אנשים רגילים, האם הוא מאופיין אחרת? אני חושב שקודם כל בסימנים הבסיסיים שלו הוא מאוד דומה, הרבה פעמים מכיוון ש... זה אף אחד לא הולך להיות סלב אם הוא לא תלוי נורא באהבת הציבור. והם נורא צריכים לחזור כמה שיותר מהר לאהבה הזאת כי הם מבוססים ממנה. ולכן זה לא משנה, למה נכנסים למשהו אשפוזי כזה? יאללה, 30 יום ויצאתי והכל בסדר, וחוזרים לאותו מצב שהיה מקודם. מה קורה שם במכוני גמילה? אני לא יודע אם זה בכלל גמילה. יש להפך, אולי מחליצים לך תרופות. לא יודעת אם זה גמילה, דיכאון, נכון, לא צריך משהו מה לגמול, אבל... בגדול, מה המרכיבים? תרופות, אחד, ואם כבר תרופות, הרבה פעמים, בעיקר בארצות הברית, משתמשים בבדיקות שיש היום, שיודעות בדיוק איזה תרופה מתאימה לאיזה בן אדם. שתיים, טיפול ספציפי לבן אדם, שיחות, מדברים איתו על איך הוא חושב, איך הוא מבין, והרבה פעמים משפחה נורא מעורבת, וזה נורא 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 חשוב. אתה הזכרת שיש בדיקות, אני מכיר משהו, נוירופרמג'ני, אחד מהבדיקות. אני מניח שבסופו של דבר זה יהיה לכולם, אנחנו ממש צריכים התאמה נורא אישית של זה, ואז לא כולנו מגיבים. זה אומר שאנחנו בודקים בעצם את הגנטיקה שלנו, ואיך אנחנו מפרקים או בונים או בגוף שלנו תרופה, אבל אנחנו יודעים, לפני שאנחנו נותנים איזו תרופה יותר תועיל לבן אדם ספציפי או אחר. כנגד דיכאון. נגד דיכאון, אל תשכחו שגם אם לוקח, נותן למישהו תרופה נגד דיכאון, זה לוקח חודש וחצי עד שהיא עובדת, או חודש. עכשיו, בוא נגלה שטעינו, עוד חודש מתחילים מחדש, אז זה כבר עדיף לדעת מראש. זו בדיקה, נכון? זו בדיקה, זו לא תרופה. זו בדיקה, אפילו לא בדיקת דם, זו בדיקת רוק. זה משהו שעושים בארץ גם? זה משהו שעושים בארץ, יש כמה בדיקות כאלה בארץ. זה עולה יותר? זה כלול בסל תרופה? זה לא כלול בסל לצערנו הרב. כמה דבר כזה עולה, נגיד? איזה אלפי שקלים. אלפי שקלים. וזה ממש מתאים לבן אדם את התרופה שמתאימה לו לסוג הדיכאון שלו? ולכן לסוג הביולוגיה שלו, לא לסוג הדיכאון שלו. ולכן סלבריטיז הרבה פעמים בחו"ל משתמשים בזה, כי הם רוצים לחזור כמה שיותר מהר. אז אני לא אבזבז את הזמן על התרופה ונראה מה יהיה, יאללה, אני אדע מה הכי טוב. אתה מדבר על אהבת הקהל, ואני חושבת שלא רחוק היום, שכל הילדים שהם כל כך תלויים בלייקים ובשרים, גם יסבלו מהדיכאונות האלה. זה כל העולם שלנו. תקשיבו, לייקים ושרים יכול להפוך להתמכרות של ממש. יש אנשים שכל מה שמתעסקים, כל היום זה כמה לייקים. והנה, הכנת לעצמך את הפינה הבאה. תודה רבה, תודה רבה.